סייעתא דשמיא, שיהיה שיעור גם לעילוי נשמת מורנו ורבנו עטרת ראשנו רבי שמחה הכהן קוק, שהיום זה היום האחרון של השבעה שלו. אנחנו במקום מרחובות, זכינו הרבה תורה, זכינו ללמוד מהחכם הזה ולהתעדן. לא, זה היה שמחה אחר. שמחה הכהן היה רב של העיר רחובות מעל 40 שנה, הרביץ תורה. שרוצה לדעת מה המהות של היהודי הזה, המסילת ישרים כותב בפרק י"ט שאין הקדוש ברוך הוא אוהב אלא מי שאוהב את ישראל. כפי גודל האהבה שלו לישראל, עם ישראל, ככה גודל האהבה של השם ברוך הוא אליו. זאת אומרת שהשם ברוך הוא אוהב את הבנים שלו באהבה יתרה, כפי גודל מה שאדם אוהב את הבנים של השם, גם יש אהבת השם אליו. זה יהודי שכל כולו אהבת ישראל, כל כולו נתינה, והאיר את כל העולם, האיר את כל, במיוחד את כל העיר רחובות. תהי נשמתו צרורה בצרור חיים, תהי מנוחתו עדן, זכותו תגן בעדנו. אנחנו עומדים, אשרינו מה טוב חלקנו, שאנחנו זוכים להתקרב ללילה הגדול שאנחנו מתכוננים אליו. חג שבועות תעשה לך, אומר השפת אמת, למה נקרא חג שבועות ולא חג מתן תורה בלשון התורה, לא בלשון חכמי המשנה? הסיבה היא כי על פי ההכנה של שבעה שבועות, על פי זה זוכים לקבלת התורה. חג שבועות תעשה לך. אנחנו עומדים לפני לילה גדול ועצום ונורא, וצריך להתחבר, להבין את המהות של הלילה הזה. תלמיד חכם גדול אחד שאל אותי השבוע שאלה, נפגשנו, דיברנו איתו בלימוד, והוא שאל אותי ככה לתומו, אמרתי לו, אם שאלה כזאת כבודו שואל, אז זה מצב לא טוב. הוא שאל אותי, מה זה חג מתן תורה? חג נתן תורה, קיבלנו את התורה לפני 3,300 שנה. מה המיוחדות של חג השבועות? כך שואלתי תלמיד חכם. אמרתי, זה בדיוק השיחה שלי בבית הכנסת מוסיוף. להבין מה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא נתן תורה, לא, זה לא הנקודה. אני אסביר את זה על פי שלוש שאלות. נשאל שלוש שאלות, נתרץ אותן, ממילא השאלה שלו תתיישב, ונבין יסוד אחד מיסודות היהדות ושל כל החגים כולם. רבנו ארי כותב, שער הכוונות עניין חג השבועות, שרוצה ירד הלשון, בכף החיים, סימן תפצה דגדלת. הוראת כל חיי האדם תלוי ביום הקדוש והנורא הזה, חג השבועות. הוראת כל חיי אדם. בנה חיי מזונה. הוראת כל חיי אדם תלוי בלילה הקדוש הזה. וכל העושה כל הלילה בתורה מובטח לו שישלים שנתו. תשמעו איזה הבטחה של רבנו ארי. מי שעושה כל הלילה בתורה מובטח לו שישלים שנתו, ולא יערה לו שום דבר רע השנה. אדם רוצה ביטוח חיים. ביטוח חיים. ללמוד בחשק, בהתלהבות כל לילה תורה. אומר רבנו ארי, יש לו ביטוח חיים, לא ירה לו שום דבר רע כל השנה. כך כותב רבנו ארי בשאר הכוונות. צריך להבין מה הפשט בזה. מה, וזה יום ראש השנה? וכי עכשיו עוד זה ראש השנה, הוראת כל חיי האדם בזה הלילה. מה הפשט בזה? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, יש לי שאול, יש ירושלמי, מסכת ראש השנה, פרק ד' הלכה ח'. אמר רב משאר שיעה בשם רב אידי. בכל הקורבנות כולם מוזכר ח', כתוב ח'. מוזכר איזה ח'. אבל בקורבן של חג שבועות, בקורבן העצרת, לא כתוב חטא, לא מוזכר חטא בקורבנות. למה? אומרים חז"ל, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, כיוון שקיבלתם על עצמכם את התורה הקדושה, מעלה אני עליכם כאילו לא חטאתם מימיכם. השאלה נשאלת, קיבלנו את התורה לפני 3,300 שנה, אבל כל שנה ושנה מרכיבים קורבן בשבועות, מה קשור? קבלת התורה כבר היה. אין חטא. למה? כן, אתם מקבלים את התורה. כיוון שאתם מקבלים את התורה, מעלה אני עליכם, כי לא חטאתם לעמכם. יום הזה זה יום, יום כיפורים, יום כפרת עוונות. כך כתוב בגמרא ירושלמי פרק ד' אחר חטא. שאלה שנייה. שאלה שלישית, גמרא במסכת פסחים, דף ס"ח. הגמרא מספרת שרב יוסף היה שמח שמחה גדולה. רב יוסף היה סגי נאור. היה נתלה על עברה דדשה, נתלה על הדלת, מחזיק ככה במשקוף של הדלת, והיה מתנדנד משמחה, מראה שמחה יתרה בעצמו, והיה שמח, היה בוכה הישר, אילולי היום הדקה גרים, כמה יוסף יקבשו כאן. אלמלא היום מתן תורה, אלמלא היום הגדול, תודה רבה, חיים ארוכים. אלמלא היום הגדול, כמה יוספים יש בשוק, מלא יוספים מסתובבים להם בשוק, מה המיוחדות שלי? ככה היה שר והיה מפזז, כל התלמידים היו שומעים אותו, את אהבת התורה שלו. אילולי יום הדקה גרים, כמה יוסף יש בשוק, ברוך השם, שאני רב יוסף. הגמרא מספרת על רב ששת גם כן, כמה היה שמח באותו היום, איזה שמחה יתרה,
חדי נפשי, חדי נפשי, לך קרא, לך תנאה, שמח שמחה גדולה, שמח את עצמו שמחה גדולה. שאלה שמחה, מה זה עושה? מה עניין השמחה הגדולה של יום חג השבועות? מה יותר יום זה שהיו שמחים בו יותר משאר הימים? זה השאלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מה יום זה יותר משאר הימים? אז זה שלוש שאלות שאלנו. נתרץ את כל השאלות האלה על פי קורבן העדה לירושלמי. כותב הקורבן העדה, זה לשונו. לפי שבכל שנה ושנה, יום זה הוא יום אשר עמדנו לפני השם יתברך על הר סיני. וביום הזה אנו... אילולי היום הדקה גרים כמה יוסף יגע בשוקה. לכך אין שום חטא ביום הזה. הוא מסביר למה היום הזה יש כפרת עוונות, לא מוזכר בו חטא. ובספר טל תורה על הירושלמי מוסיף להסביר על פי הירושלמי בסוף מסכת ביקורים, שכתוב גר שנתגייר נמחלים לו כל עוונותיו. שלוש שם מביא שלוש, אולי גדולה, גר שנתגייר. גר שנתגייר נמחלים לו כל עוונותיו, נושא אישה. למה? הוא נעשה בריאה חדשה, לכן נמחלים לו כל עוונותיו. הוא אומר זה מה שקורה במתן תורה. מתן תורה, האדם נעשה בריאה חדשה, הוא נכנס מברית עם הקדוש ברוך הוא, הוא מקבל את התורה מחדש, לכן נמחלים לו כל עוונותיו. על פי זה מובן למה זה חג מתן תורה, לא נתן תורה. אנחנו מקבלים שוב פעם את התורה מחדש. כל אחד לפי ההכנה שלו מקבל שוב פעם את התורה. ולכן אומר רבנו הרי הוראת כל חיי האדם בזה הלילה, מה יהיה איתך? בנה, חיה, מזונה, הכל תלוי בלילה הזה. ומי שילמד כל הלילה יושלים שנתו, הבטחה של רבנו הרי, ביטוח חיים. מה קשור? היה כבר מתן תורה, לא, מקבלים את התורה מחדש. רב חיים מוולוז'ין כותב על הגמרא במסכת נדרים למד ב', אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי, אם יש רגע אחד שלא, עם ישראל לא עוסקים בתורה, אני מחריב את העולם, אם לא מקבלים את התורה, אומר רב חיים מוולוז'ין, זה חוזר לא רק על יום מתן תורה, אלא כל הזמן. לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי, הכוונה כל הזמן, כל מה שקורה כל שנה ושנה. כל שנה ושנה עם ישראל לא מקבלים את התורה, לא נדבקים בתורה, לא מקבלים את התורה, נחרב העולם. ועל פי זה מובן גם הרמה, הרמה כותב שביום תבוח לא יקיזו דם. יום תבוח כותבי הטס במקום, כותבים המפרשים, יום לפני שבועות. וגם מחמירו שער הרגלים עטו שבועות. מה קרה? כתוב במדרש, יש שינדלת, כמה מזיקים שנבראו בעולם, שאם לעם ישראל לא מקבל את התורה, העולם חוזר להיחרב. מחריבים את העולם במקום. אבל זה היה לפני 3,300 שנה. מה קשור בשולחן ערוך כתוב עכשיו לא להקיז דם, לא לעשות טיפול רפואי שאין בו צורך נפש בערב שבועות? כי עוד פעם מקבלים את התורה מחדש. חג שבועות, תבינו, אני אומר לכם פה חזלים, זה מזעזע את הנפש. חג שבועות המהות שלו, השם ברוך הוא עוד פעם נותן תורה. ולכן תלמידי רבי עקיבא מתו בתקופה הזאת. למה? לפי הדרגה הנוראה שלהם, תנאים שלומדים, לומדים תורה מפי רבי עקיבא, היו חסרים, לא נהגו כבוד זה בזה. דרך ארץ קדמה לתורה, כל התורה זה מנדס, אני הלך לחברך לא תעביד, אז הם לא יכולים לקבל את התורה. הם לא יכולים לקבל תורה, אבל השם נותן תורה. בוו סיוון השם נותן תורה, אבל הם לא ראויים לקבלת התורה. אז לוקחים אותם בימים האלה. ולכן 49 יום אנחנו לא מסתפרים. לפי רבנו הרי לא מסתפרים 49 יום, כך כותבה... הוא כותב הקף חיים, אבי זה בתו צדיק ד', כך כותב אור לציון, כך מנהג רוב בני ספרד. למה? כי זה ימי דין. אלו ימים של הקדוש ברוך הוא דן את העולם עכשיו. מי יקבל תורה? מי יצא ממנו צאצאים של התורה? מי יצא ממנו חוכמת התורה? איפה תשכון לתורה? ולימים שכל העולם כביכול, זה ימים מצד אחד ימים טובים, ימים מרוממים, מצד שני יש בהם גם עניין של דינים בימים האלה. למה? אלו ימים שהקדוש ברוך הוא דן את העולם, כל שוב פעם נותן תורה, כמו ראש השנה כביכול. הקדוש ברוך הוא עכשיו, תכלית בריאת העולם זה יום וב סיוון. וכפי גודל ההכנה, כך אדם ירגיש הערה בנפשו. מספרים על רבי אלימלך מזנסק, שכל שנה ושנה היה מרגיש כזה הערה רוחנית, היה שומע את הקולות של מתן תורה. היה שומע, באוזניים שלו היה שומע את הקולות של מתן תורה. מרוב גודל הכנת הלב שהייתה לו. ועל פי זה מובן למה רב ששת ורבי יוסף היו שמחים כל כך באותו לילה. למה הם היו שמחים? שמחה עצומה. כי על ידי גודל השמחה והאהבה של התורה, כך האדם נעשה תשוקה בנפשו לתורה, על ידי זה הקדוש ברוך הוא נותן לו תורה. הכלי להיות מוכן לקבלת התורה, זה אהבת התורה, זה התשוקה לתורה, זה הכיסופים לתורה, זה הרצון האדיר לזכות לתורה. אז זה הדבר שמה שהכלי מכין את האדם, את הנשמה שלו, כלי לקבלת התורה, לקבלת החוכמה בלילה הקדוש הזה.
ולכן רב יוסף ורב שרשת היו שמחים, שמחה יתרה בזה הלילה. ולכן רבנו יוסף חיים כותב, בשנה הראשונה, פרשת במדבר, על עניין לימוד זה הלילה, הוא אומר, ילמד בחשק ובהתלהבות ובשמחה גדולה כל הלילה. למה עניין ללמוד בחשק ובהתלהבות? ללמד תורה בלילה, מה? כעל ידי החשק וההתלהבות והשמחה והתשוקה לתורה הקדושה, זה מראה אהבת התורה. זה מראה שהוא עוסק בה לשמה, כמו שנראה בעל התניה. זה מראה שהאדם משתוקק לתורה, וזה נעשה כלי להכנת קבלת התורה. אז זה יסוד עצום. למדנו פה יסוד גדול. היסוד הוא שאין הכוונה שהחגים זה איזה מועד היסטורי שעבר לפני 3,300 שנה, לא. הקדוש ברוך הוא שוב פעם, אותה הערה, אנחנו עוברים בתוך אותן תחנות. יש 365 ימים, השם ברא מבריאת העולם, אנחנו חוזרים לתוך אותם תחנות. השם ברוך הוא עוד פעם נותן תורה, עוד פעם משפיע את כל ההשפעות של מתן תורה, וכל אחד לפי הכנת הלב שלו, כל אחד לפי העשייה שלו, לפי העבודה שלו, הוא זוכה לקבלת התורה. זה יסוד עצום ונורא של הלילה הזה, יום מתן תורה, יום שהשם נותן לכל אחד ואחד, כפי הכנה שלו תורה. בספר רבי יצחק ערמה כותב בספרו על התורה, וגם בספר ערוך השולחן, על הלכות ספירת העומר, סימן שבית צף ג', כותבים שתי יסוד נפלא מאוד, כותבים בחג, בתחילת קצירת העומר, מקריבים קורבן שעורים. שעורים זה מאכל בהמה, וביום חג השבועות קורבן חיטים, חיטים זה מאכל אדם. למה? להגיד לך, שרק אחרי מתן תורה האדם נהיה, הוא נהיה בן אדם. אתם קוראים אדם, כך אומרת הגמרא מסרת במציאה, דף קופידה לד, מסרת יבמות סמך א', אתם קוראים אדם ואין אומות העולם קוראים אדם. למה אנחנו נקראים אדם יותר משאר האומות? חוץ מזה יש לנו נשמה אלוקית, חלק אלוק הממל וטבעים של אבותינו הקדושים, שאומרת הגמרא בצל עמד ב', יבמות עין ת', שכל יהודי זה בישן רחמן גומל חסדים, חוץ מזה עוד זכינו לתורה הקדושה. אומרת הגמרא מסכת בבטרה, דף תזיין, מסר קידושין, דף למד, בראתי, בניי, בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין. יש לנו תורה, היא תבלין. מה זה תבלין? כמו שלוקרים את הבשר הזה, הופכים אותו להיות טעים. בלי תבלנים אין לו טעם, אפשר לאכול את זה. כך סלט, הכל יבש, אבל קצת מטבלים אותו, הכל נהיה טעים. גם התבלין, התורה הקדושה, לוקחת את הכוחות שיש בך, מבסטת אותם, מנתבת אותם למקומות טובים. אדם בלי תורה, הוא לא בן, הוא עיר פרא, אדם יוולד. הוא פרא. הוא חיה. מה גורם, מה מבסט את כל הטבעים, את כל המידות, מיישר אותם? ישראל, ישר אל. הוא שליט ברצונות שלו. הוא שליט בתאוות שלו. רק תורה. רק התורה יש בה עוצמה וקדושה נוראה, שהיא נותנת לאדם כוח להתגבר על היצרים. זה תורה הקדושה. בניי בראתי יצרה, בראתי תורת בנים. אז זה אומר מרן החידה על הפסוק, כל המחלה, שמתם מצרים לא אשים עליך, כי אני אדוני רופאיך. איזה מחלה השם שם בעולם? כך אומר החידה. אומר זה יצר רע, זה מחלה, הוא מחלה את האדם. האדם רוצה להיות טוב, והיצר הרע הזה משגע אותו. מוריד אותו שאול מטה. אומר מרן החידה, אבל אדם שקופה עצמו לשיעורי תורה, הוא בא ללמוד תורה, הוא הולך לשיעורי תורה, הוא דבק בתורה הקדושה. אז אומר כל המחלה, זה יצר הרע, ששמתי מצרים, לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. אני בראתי תורת ולין, אני הרופא. אני יודע איך לרפות את היצרים של האדם. היהודי הוא במהות שלו, הוא כולו טוב. אל תראו לי שאני שחרחורת, צפתי השמש. יהודי זה חלק אלוק הממל, יהודי זה יעלום. צריך קצת לתש אותו. איך מלדשים תורה? תורה זה קדושה, זה שכינה, זה חיבור לאלוקות. זה דבר שנותן לאדם כוח ועוצמה רוחנית, עוצמה אלוקית, להתגבר על כל היצרים, להתגבר על כל התאוות, ולהיות שליט ביצרו. אדם זה אחד שהוא בעל בחירה. אדמה לעליון, הוא נדמה לבורא עולם, זה אדם. מלשון אדמה, אבל גם מלשון אדמה לעליון. מלשון אני נדמה לקוני. מה הקדוש ברוך הוא, יש לו עוצמה ובחירה וכוח. גם האדם, הוא לא עבד ליצרים שלו, הוא לא בהמה. בהמה אין להחלטה. זה נטבע בדברים שלו טורף. זה בדברים שלו לא טורף. זה בדברים שלו אוכל עשבים. כל אחד יש בו מוטבע בו משהו, הוא לא בחירי. האדם הוא בחירי, אבל בלי תורה הוא גם לא בחירי. כמו בהמה. אתם קרואים אדם. ואין אומות העולם קוראים אדם, קיבלתם תורה. זה המתנה הנוראה שהשם ברוך הוא מסר בידינו, התורה הקדושה, חוכמה אלוקית, שמקדשת את האדם, וקודם כל הופכת אותו להיות בן אדם. לפני זה שהתורה הופכת אותו להיות מעל מלאך, קודם כל היא גורמת לו לצאת ממצב של בהמה להיות בן אדם. להיות בן אדם, ליישר את המידות שלו, ליישר את הטבעים שלו, ליישר את הרצונות שלו. תורה זה השראת שכינה. זה העוצמה של התורה. הגמרא מספרת, מסכת שבת דף פחת. משה רבנו עולה למרום. רואים אותו המלאכים, מלילות אישה בינינו. מה בא לפה זה הבן אדם הזה? מה הוא רוצה? לקבל תורה הבא.
לקבל את התורה הקדושה. מה? מה אנוש כי תזכרנו, בן אדם כי תפקדנו, מה? מה בא לפה בן אדם? הוא לא מגיע לו התורה, התורה ניתנה לנו. תתקעה דורות קודם בריאת העולם, התורה הקדושה משתעשים במלאכים, מה קשור בן אדם עכשיו יבוא לקבל? הוא יחטא, הוא יעשה חטאים, הוא יעשה... אדם שכזה שפל, הוא ראוי להתעסק בחוכמה של מלך מלכה מלכים. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה, אחזר להם תשובה. אמר, מתיירא אני, שמא ישרפוני בהבל שבפיהם, אני מפחד לתת תשובה. אמר לו, אחזק בכיסא כבודי ואחזר להם תשובה. הרב חידה, יש לו איזה מליצה פה, זה לא קשור למה שאני רוצה להגיד, יש בו איזה מליצה יפה. הוא אומר, הטענה של המלכים אמרו, שהבן אדם מחטא, בן אדם כל הזמן נופל לחטאים. אז הוא אמר, תחזיר להם תשובה, יש להם בן אדם תשובה. אחזק בכיסא כבודי ואחזיר להם תשובה. על דרך הגמרא מסכת יומא דף פ"ו, גדולה תשובה שמגיעה עד כיסא הכבוד. התשובה מכפרת על הכל, ומביאה את האדם שוב פעם עד כיסא הכבוד. זה דרך מליצה של מרן החידה. אבל פנה אליהם משה רבנו ואמר להם, משיב להם תשובה, מה אומר להם? מה כתוב בתורה? בתורה כתוב, לא תרצח, לא תגנוב, כבד את אביך ואת אמך, אבא ואמא, יש לכם. אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, למצרים ירדתם, וכי יצר הרע יש בכם. תראו, כל אבל לא תרצח, לא תגנוב, לא תנף, לא... מה אתם קשורים לזה? אין לכם יצר רע, התורה לא באה בשבילכם. התורה באה בשביל בני אדם. נכון שהתורה היא כל כך זכה ונקייה, ובדרך חלק הסוד המלאכים מתענגים בה ועוסקים בה, נכון? אבל המהות שלה לרדת למקומות הכי שפליים, ולעלות בן אדם למקומות הכי גבוהים, להביא את אדם להיות מלאך, פורים את קדושת התורה. הנה, התורה ניתנה לבני אדם. חלק אלוק הממעל ניתנה לבני אדם. חוכמה אלוקית, כמו שאומרת הגמרא במסכת שבת קופי, שאנוכי זה נוטריקון, אנה נפשי כתבית יעבית. אני בעצמי כתבתי ונתנתי. ואומר בעל התניא, אני את עצמי כתבתי ונתנתי. אנה נפשי כתבית יעבית. השכינה, השם ברוך הוא נמצא כברו בתוך התורה שלו. אדם שעוסק בתורה הוא מתחבר. קודש ברוך הוא ראיתם ישראל חדו. כך אומר בעל התניא. אז באמת, כאן ניכר הגדולה של התורה. ענו לו המלאכים מיד. השם, אדוני, אדוננו, מאדיר שמך בכל הארץ, ואילו, מה אנוש לזכרנו, לא אמרי, בפסוק אחרי זה, כתוב רק, שיבחו את השם. לא כתוב שאמרו לו, מה בא לפה לילות נשמננו, משמע שקיבלו דבריו. שואל המגיד מדובנה, שאלה, מה הולך פה? המלאכים עסקו בתורה, תתקעה דורות, קודם שמה? קודם שהתורה ירדה לפה, ירדה לארץ. וכי המלאכים לא יודעים מה כתוב בתורה? קודם שנברא העולם, קודם שהקדוש ברוך הוא, לא רק שנתן פה תורה לארץ, תתקעה דורות לפני שנברא העולם, ואחרי 3,300 שנה נברא את העולם. אז נתן, נכון. כך כתוב בגמרא בסוף עשרת פסחים, ש-26 דורות הודו להשם כי טוב, כאילו עולם חסדו. 26 דורות שהעולם מתקיים בחסד גמור, עד שניתנה תורה, ועכשיו הכל במעשים של עם ישראל. אז תתקעה דורות לפני בריאת העולם, המלאכים עוסקים בה, והם לא יודעים מה כתוב בה. כך שואל המגיד מדובנה. אומר דבר מדהים, משל נפלא מאוד, ויסביר לנו מה העבודה שלנו גם בימים האלה. אומר המגיד מדובנה, היה איזה תלמיד חכם אחד, רב גדול, איזה מתיש את האדם, כל כך הרבה צריך להתמסר לציבור. אז הוא אמר, מתי גם אנוכי אעשה לביתי? היה כבר מבוגר, רצה להוציא, להתחיל לעבוד על הכתבים שלו, על החידושי תורה שלו. אז הוא אמר לאותה עיר גדולה שהוא רוצה לעזוב אותם, וללכת לאיזה עיירה קטנה, יש ליד העיר הזאת עיירה קטנה, הוא רוצה להיות שם, לא, שיעזוב בכלל, למה צריך את העיירה קטנה? אדם שיתרגל להרביץ תורה, אדם שיתרגל בציבור, הוא לא יכול לעזוב לגמרי, אי אפשר. אבל הנה יש פה עיירה קטנה, 400-500 איש, זה עיר גדולה, 100,000 איש, קשה להתעסק עם כולם, אני אעזוב. הוא לומר, רבנו, ככה ניסו להפציר בו, אבל ראו שהוא בשלו, מתי אנוכי אעשה לביתי, אני רוצה להוציא את הכתבים שלי, את התורה שלי. הסכימו איתו. טוב, אמרו, נעשה יום הכתרה, נקרא להם, לכל העיירה הקטנה, יבואו לקבל אותך, וככה יעשו לך יום של הכתרה, טקס הכתרה. טוב, ביום הגדול, באים כל העיירה, יוצאים לקבל אותו, הרב הגדול, הרב החשוב של אותו עיר חשובה, יבוא יהיה הרב שלנו, שמחה גדולה. עוד הם יוצאים, יוצאים כולם מהעיר עם מקלות, מתחילים לרוץ אחריהם ולהרביץ להם, לכו מפה, גנבי, רוצים לקחת את הרב שלנו, זה הרב שלנו, ומה? הוא כל כך התבייש, איזה ביזיון, מה זה? רץ לבית שלו, מה זה, איזה ביזיון, ככה מתנהגים, לא בדרך ארץ. באו הגבאים, באו כל אנשי, כל טובי העיר, אמרו לו, רבנו, מחילה, אנשים אוהבים אותך כל כך, אנשים קשה להם בלעדיך, עוד הפעם, בוא נעשה עוד הפעם, נקבע יום, נקבע תאריך, יצאו כל העירה לקבל אותך, ובעזרת השם, הפעם, יקבלו את הדבר. אמר, בסדר, טוב, מה נעשה, עוד הפעם, קבעו עוד פעם יום, באו כל העירה, קצת חוששים, יצאו פעם לקבל את הרב, שוב פעם,
יוצאים כל מיני נערים, כל מיני אנשים, התחילו לזרוק אבנים, התחילו להשתולל, התחילו הפגנה, לא מוכנים שהרב יעזוב אותה, והם ערכו לעיר שלהם, והוא ככה הרב התבייש, אמר, זהו מספיק, אני לא יכול איתכם. עוד פעם באו, גם אמרו לו, הרב פעם אחרונה, בוא נעשה, איזה פעם אחרונה, ביישתם אותי, אני לא מוכן. אמרו לו, הרב, בוא נגיד לך את האמת, בשבילך עשינו. עשינו הכל בשבילך. באמת, אנחנו מקבלים את זה שאתה הולך, אבל מה היו אומרים שם בעיירה? כנראה לא רוצים אותו. איזה אדם מוכן לעזוב להיות רב עיר של 100,000 איש, וללכת להיות איזה רב של איזה כמה מאות אנשים, איזה רב שכונה באיזה מקום? אף אחד לא מוכן. מה עכשיו הייתה ראשון לציון, עכשיו תלך מתי איפה תהיה? לא. אז יגידו בטח לא, אולי הוא כבר מזקן, אולי הוא כבר לא חכם, אולי כבר לא אוהבים אותו, אולי היה שם איזה מסע פוליטי, רוצו להוריד אותו, לך תדע מה יגידו. רכן הראינו, האהבה גדולה, הראינו, כל זה עשינו בשבילך, שכולם יראו כמה אנחנו אוהבים אותך. ככה אומר המגיד דוד המשל. משה רבנו עולה למרום, בא להוריד תורה, נלחמים מלאכים. מה פתאום? לא יקבל את התורה, שום פנים. מה לי, לא דישה בינינו. אמר להם משה, אבל כתוב, לא תרצח, לא תגנוב, לא תנף. אני אוכל שמלוך שיוצאת לך מצרים, לא ירדתם למצרים. נכון, אם ככה כתוב, בסדר. מה ככה כתוב? תתקעת דורות עוסקים בה, בכל החלקים שבה, בחלק הסוד, ולא יודעים מה כתוב, פסוק, לא יודעים פסוק בחומש? לא, ודאי שיודעים. אבל אם המלאכים ככה היו מבטרים עליה, אומר המגיד דובנה, אז לא היה עניין של אהבת התורה. נמצא שכל המלחמה עם משה, שמשה ילך לספר להם למטה, כמה אוהבים את התורה בשמיים, כמה משתוקקים אליה, כמה היא חמדת כל שמיים וארץ, ורוצים את התורה הקדושה, לא מוכנים לוותר עליה, על התורה הקדושה. זאת אומרת, שכל העניין הזה זה רק להאהיב את התורה על הלומדים. אז באמת, על ידי אהבת התורה, אדם נעשה כלי לקבלת התורה. כתוב במסכת קלה רבתי, פרק ג' ברייתא י"ג. ואהבת את אדוני אלוהיך. מה בא לרבות? אמרנו, כל אתין, שמעון המסוני, גמרא בפסחים כ"ב, קידושין, מ"א, בבקמה נ"ז, שמעון המסוני הדורש כל אתין שבתורה. מה זה, ואהבת את השם אלוהיך? חז"ל מגלמנו. אומרים חז"ל, ואהבת את השם את לרבות את התורה הקדושה. מצוות עשה מהתורה, כך כתוב במדרש. יש מצוות עשה לאהוב את התורה, אהבת התורה. אהבת תורה זה לא איזה חסידות של לזכות לתורה, זה מצווה. ואהבת את השם, חז"ל לומדים מפסוק, אם זה אסמכתא או זה דאורייתא, אני לא יודע. חז"ל לומדים מפסוק, תראו, מסכת קלה רבתי, פרק ג' ברייתא י"ג. ואהבת את השם אלוהיך, אומרים חז"ל, לרבות התורה הקדושה. שאדם צריך לאהוב את התורה, על ידי אהבת התורה זוכים לתורה, זוכים לקרבת אלוקים, אהבת התורה. ואהבת את השם אלוהיך לרבות את התורה הקדושה. דרשו חז"ל הקדושים, מדרש, על הפסוק, הביאני אל בית היין. אומרים חז"ל במדרש, בית היין זה הר סיני, דומה למרתף, מרתף של יין. אדם נכנס, אדם שאוהב יינות, נכנס למרתף של יין, 12 שנה, 15 שנה יין. איזה ריחות, רק מהריחות הוא משתכר, מתבשם מהריחות של היין. אומרים חז"ל, זה הר סיני. כל העולם כולו התמלא בריחות של תורה, ריחות של תורה, של קדושה. הגמרא אומרת שכל דיבור ודיבור, שפתותיו שושנים, נוטפות מור, עובר. כל דיבור ודיבור של תורה שהשם אמר, היה כל העולם מתמלא ריחות בסמים. נוטפות מור, עובר. כיוון שחלף דיבור זה, השם הביא רוח, העיף את כל הבסמים שהתמלא העולם, והיה אומר עוד דיבור. שואל הרב דון סגל, אחרי שהתמלא העולם פעם אחת בסמים, מספיק. למה צריך כל דיבור ודיבור להתמלות בסמים? פעם אחת התמלא בסמים, למה צריך להעביר את הריח ולהחזיר? הוא אומר, כי זה לא איזה תפאורה של מתן תורה, זה המהות של התורה. התורה כל כולה, כולה ריחות בסמים. זה המהות של תורתנו הקדושה, נעימות, נעימות נצח, נעימות במלכה נצח. זה העוצמה של התורה. אז באמת, כל העולם כולו התמלא, התמלא בריחות טובים. הביאני אל בית היין, זה הר סיני. אומר מרן החידה, הביאני אל בית היין ראשי תיבות אהבה. וסופי תיבות תלין. איך מגיעים לאהבת התורה? אהבה תלין. על ידי שדן לן במקב של ההלכה. אתה מתאמץ בתורה. המאמץ בתורה הקדושה הוא מוליד אהבה בקרב האדם. אדם שמתאמץ, בא לשיעורי תורה במאמץ. זה גם כן נקרא מאמץ. צריך לומדים את זה. יש גמרא במסכת מנחות דף זין. הגמרא אומרת שאבימי התעקרה למסכתה. הוא שכח מסכת מנחות. הלך לרב חסדא, התלמיד שלו, הלך לעיר אחרת. נסע מירושלים, נסע עכשיו עד רחובות. למה? שילמד אותו את המסכת. שכח אותה. הלך לתלמיד שלו, שאני מחזל, שיקרא לו אליו. הוא התלמיד, הוא הרב. שיקרא לו אליו. אומרת הגמרא, סבר דאחי מסתיא מילתא תפי. אומר רש"י במקום, כך יהיה לי יותר סייעתא דשמיא. איך? אומר רש"י, משום הגמרא מסכת מגילת דבב, יגעת ומצאת תאמין. על ידי יגיעה זוכים לתורה. נמצא שעמל התורה זה לא דווקא עמל שכלי, אלא כל דבר, לקום להביא ספר זה עמל התורה. לנסוע לשיעור תורה זה עמל התורה. כל מאמץ
שיהודי עושה לכבוד התורה, הכי מסתיימית לדפה. זה בבחינת עמל התורה. עמל התורה, מה הוא מוליד? תלין, עמל, שאדם לן במוקה של הלכה, אדם מתאמץ ללמוד תורה, אז הוא זוכה לאהבה. הוא זוכה לאהבת השם, אהבת התורה הקדושה. אהבת התורה הקדושה באה לידי מאמץ ועמל התורה. הגמרא בנדרים ממתת עמוד בית מספרת, רבי יהודה הנשיא פעם אחת הלך בדרך, והפנים שלו מאירות משמחה, היה מחייך, שמח. ראו אותו, ראתה אותו איזה מטרונית אחת, איזה גויה אחת, אמרה לו, מורי ורבי, מה זה היהודים האלה? שוטים, משתכרים ומורים הוראות? זה התורה שלכם, אתם שוטים, כמו הגויים, גויים אני יודעת, שוטים כל היום זרוקים ברחובות. אבל אתם גם כן, שוטים ומורים הוראות? מה זה הדבר הזה? אמר לי, איזה תלמיד חכם אחד, תלמיד חכם גדול, שהלך להביא פעם כסף לישיבה. אז הוא אמר לי, הבנתי מה שכתוב בספרים הקדושים, שבחוץ לארץ מלא שינדלדים, ראיתי שינדלדים. אמרתי, מה, ממש ראית הרב? הוא אמר לי, כן. אמרתי, מה, איך נראים? הוא אמר לי, זרוקים ברצפה עם בקבוקי בירה בידיים, מלא, כל החובות מפוצצים. אמרתי, לא, זה שינדל. אמר לי, כן, הגויים האלה כמו שינדלדים. כולם שם, השם ישמו, זרוקים על הרצפה, זרוקים ברחובות, זרוקים. מה, גם אתם אצל הגויים, אני יודעת שזה ככה, אבל גם אתם שותים. אמר לו, מה פתאום? מה שאת רואה שהפנים שלי ככה מהירות משמחה? כי היום למדתי ברייתא חדשה שלא ידעתי. היום ראיתי איזה חידוש הלכתי, מרוב העושר, השמחה, אני מהיר. היה הולך והפנים שלו מהירות משמחה. אז אמרה, בטח הוא משתכר. מה זה, נשיא ישראל משתכר, מחד שלום. לא, לא, לא שותה ולא משתכר ולא כלום. לא שואל, אז מה למדת ככה מהיר? אמר לה, אני מהיר, למה אני למדתי היום איזה הלכה חדשה? הלכה חדשה, פיקודי אדוני ישרים, משמח לב, התורה משמחת את האדם, אדם שקשור עם התורה הוא מלא שמחה, מלא חדווה. הגמרא מספרת מסכת אוריות י"ב עמוד ב', רב פאפה היה ראש ישיבה, הסתפק, היה לו ספק, מה הספק שהיה לו? תשמעו איזה ספק. היה לו ספק, כהן גדול מותר לנסוע, מותר להתחתן רק עם בתולה, והוא אישה בבתוליה ייקח. הרב חידה מפה מביא רמז, אומר ש... והוא, זה גימטריה 18. צריך מה לעשות? אדם צריך להתחתן בגיל 18. אז אמרו לי, זה היום גם כן חוזר האדם, אמרו לי חכמים, שאולי זה בדורות הקודמים, אבל אולי בדור שלנו זה לא שייך. למה? בדורות האחרונים אולי אפשר לנסוע יותר מאוחר. ככה אמרו לו לרחידה. אומר לו, תראה סוף הפסוק גם כן. והוא, א', אישה ה', בבתוליה היי, עיקר חד, גם כן 18. אומר, גם בדורות האחרונים, גם גיל 18. ככה רב חידה, הוציא להם את זה מהפסוק. בכל אופן, הוא יישב תולי ייקח, על מנה גבושה, כלל לא ייקח. אז הוא הסתפק, מה הדין כהן גדול שנצטרה? הוא עכשיו לא יכול לעבוד בית המקדש. האם בזמן שהוא מצורע, הוא מותר באישה אלמנה, הוא מותר בגרושה? האם העניין שאישה בבתולי ייקח זה תלוי בעבודה, או בעצם זה תפקיד כהן גדול? זה היה ספק, חקירה. הייתה לו לרב פאפה חקירה בהלכה. האם העניין שכהן גדול שנצטרה מותר בזמן הזה באלמנה? מה היסוד של איסור אלמנה וגרושה? ככה הוא הסתפק. מה הראיה שהיום מביאים לו היה דוחה אותה? לא, יום אחד בא לו תלמיד, אמר לו, רבנו, ברייתא מפורשת. ולא, ברייתא מפורשת. גדול, אהב להיות נשוי לאישה בתולה. ככה הביא לו, הוא כל כך שמח. נשק אותו על ראשו, רקד איתו, שמח, רב פאפה יצא מגדרו. אומר החזון איש בספר אמונה ביטחון, זה לשון החזון איש, בוא ראה אהבת התורה של האמוראים הקדושים של רב פאפה, שלא נחה דעתו ויצא משוויון נפשו, זה לשון החזון איש. עד שהסיוע עם ביתו, הגמרא אומרת, נתן לו את הבת שלו לאישה. אתה תתחתן עם הבת שלי, אתה תהיה החתן שלי. מה קרה? רב פאפה הוא לא כהן, הוא לא כהן. וכך הוא מוכיח שהמחזון איש, רב פאפה הוא לא כהן, ואין בית מקדש היום, אז הלכה לא למעשה היום, אין נפקא מינה אליו בכלל, וגם בזמן שהיה בית מקדש, הציור הזה לא מצוי. לא מצוי כל כך. עכשיו, כהן גדול שנצטרה בזמן הזה, מותר לו לנסוע אישה שלו. רב פאפה, היה לו ספק בתורה, מה עכשיו אני כהן, מה קשור עכשיו? זה נוגע היום, לא נוגע היום. יש בתורה פסוק, יש פה איזו הבנה בתורה שאני לא מבין. ואני צריך להבין את התורה עד הסוף. אהבת התורה שלו לא ידע גבולות. וכשפשטו לו איזה ספק שלא נוגע אליו, לא נוגע היום, וגם בזמן שזה נוגע זה לא מצוי, הוא יצא משוויון נפשו, לא נרגע עד שנשיא אותו מבט שלו. כך אומר החזון איש. בואו ראה, אהבת התורה של האמוראים הקדושים. זה מה שהוליד הקטן שבכם מחיים מתים, כמו שאומר החידה בשם הגדולים. כל אחד מהאמוראים היה יכול לחיות מתים. ככה גמרא שמה במסכת סנהדרין, מסכת עבודה זרה, שם אנטונינוס ורבי, שאמר לו, שלח
נכנס רבי להיפגש עם אתונינוס, והיה שם רבי חנינה. אומר לו, מה הבאת לפה? אמרנו, רק אני ואתה לומדים לבד, אסור שאף אחד יודע שאני לומד איתך. הוא אמר לו, הוא לא בן אדם. אמרתי, אף בן אדם, הוא מלאך, רבי חנינה הוא מלאך. אמר לו, הוא מלאך, שיצא יקרא לשומר בחוץ. השומר בחוץ היה מת, מי שהיה בא איתו היה הורג אותו בכניסה. שיצא יקרא לו, הוא יצא החוצה, ראה אותו מת, אמר, מה נעשה? לברוח, זה לא כבוד המלך. הוא אמר, הוא מחכה לי. להגיד לו שהוא מת, לא מבשרים בשורה רעה. אמר לו, יאללה, תקום, נו. תקום! העמיד אותו, החייה אותו. נכנס בפנים, ראה את השומר חי! אמר, אתה ידעתי שהקטן שבכם מחיה מתים. אומר מרן החידה, למה החז"ל השתמשו בלשון הזאת? זה רמז, קטן שבכם. כל מי שמוזכר בגמרא, השם שלו מוזכר בגמרא, יש לו כוח לחיות מתים. אז מה הוליד את העוצמה הרוחנית הזאת? אהבת התורה, אהבת תורה בלי גבולות. אהבת התורה שהייתה לאמוראים הקדושים, זה בלי גבולות. ועל ידי זה זוכים לתורה. לכן רב יוסף ורב ששת היו שמחים בלילה הזה. היו שמחים ביום בשבועות, שמחה שאי אפשר לתאר אותה. היו שרים, היו רוקדים, גדולי ישראל, היה נתלה עליו רדד השעה, היו רואים אותו כולם, דרך גדול ישראל, מחזיק עכשיו בדלת מתנדנד, והיה בוכה. אילולי היום עד עקה גרים, כמה יוסף יש בשוק. בלי היום הזה, כמה יוספים מטיילים להם בשוק. אני רב יוסף. זאת אומרת, אהבת התורה הגדולה היא שהולידה את כל הקניין של התורה שלהם. יש מעשה נפלא בזוהר הקדוש, זוהר פרשת תרומה דף קוף סמרוו, זוהר מדרש רות דף קוף ה. הזוהר מספר שרב יוסי ורב חייה הלכו בדרך. הלכו בדרך, התארחו באיזה אכסניה אחת. הם התארחו באכסניה, דרכם היו קמים בחצות לילה, עושים תיקון חצות ועוסקים בתורה הקדושה. הם עוסקים בתורה הקדושה. שבא לשם, שמעת איזה אישה, הבת של האכסניה, שמעת אותם מדברים, מה הם מדברים? דורשים בפסוק נר מצווה ותורה אור. כל אחד היה אומר על דרך הסוד איזה עניינים של נר מצווה ותורה אור. כיוון שהוא שמע, היא שמעה אותם אומרים נר מצווה, בזכות הנר מצווה של האישה, זוכה לתורה אור של הבעל, בזכות שנשים מהדרות, להדליק בשמן זית, להיזהר בליל שבת, מהדרות בנרות שבת, זוכים שיצא מהם אור תורה. היא שמעה את זה, התחילה לבכות, אבל איזה בכי מתגלגל, לא נרגעה. שמעו את זה רבי חייא ורבי יוסי, ראו אותה בוכה, השתוממו, מה, אולי אנחנו מפריעים לה לישון, אולי, למה היא בוכה? קם אבא שלה באמצע הלילה, אמר, מה קרה? סיפרה לו את כל המסע, אמר, חכמים, אני מבקש מחילה, שהפרענו לכם, מבקש סליחה, בוא אספר לכם מה היה. לפני שבועיים, אני עשיתי את ביתי עם חתן, חשבנו שהוא אחד מגדולי הדור, בסוף בן אדם לא יודע כלום, לא יודע ברכת מזון, לא יודע לקרוא, לא יודע א' ב', לא יודע קריאת שמע, לא יודע כלום. אז היא בוכה, היא רוצה תורה. היא רצתה בעל תלמיד חכם, וטעינו. אמרו לו רבי חייא ורבי יוסי ככה, אז הם בכך טעות, אז צריך באמת, צריך לפרק את החבילה, לדבר איתו ושייתן גט. יש פה מכך טעות, זה לא, לא על דעת זה התחתנה. עוד הם מדברים, הגיע הנער. הגיע הנער לשם, שומע אותו מדברים. מסתכל בפנים של רבי חייא, אמר מי אתה בני? אמרו מי זה? תודה רבה, סכן מזוות. מי אתה בני? אמר, אמרו זה החתן! הפנים שלו. אבל מה זה החתן? בן אדם הזה מלא בתורה, ראה, הפנים שלו מהירות. מלא בתורה, תגיד איזה משהו. אמר, אני אגיד לכם משהו. מה אתם עוסקים? אמרו, נר מצווה ותורה אור. התחיל להגיד להם סודות התורה. סודות התורה, נר מצווה ותורה אור. והם השתוממו, איזה עוצמה. אמרו, למה לא דיברת עכשיו? למה? נתנו לו לקרוא קריאת שמע, לא יודע לקרוא. נתנו לו לברך ברכת מזון, לא יודע לברך ברכת. פתור אותי. אני אשמע, תפתור אותי, לא יודע לברך. אמר לכם רחמים, אני הגעתי לפה מעיר רחוקה. אני הבן של רב אמנון הסבא, ולמדתי הרבה תורה מאבי, אני צעיר. אמרתי, פחדתי שיקפצו עליי אנשים לא מוגנים, אני לא מכיר פה אף אחד. יקפצו אנשים לא מוגנים, ונתחתן עם מישהו לא מוגן, ואני אסתבך. אמרתי, 30 יום אני לא עוסק בתורה ליד אף אחד. אף אחד לא ישמע אותי כמה תורה אני יודע. אז ככה קיבלתי לעצמי נדר כדי שלא יבוא לי כלל טעות. כיוון שראו מה היה המעשה, הוא שמע קדיש שהיה בעזרת נשים, היה לומד בעזרת נשים. שמע קדיש מלמטה, הוא לא שמע את הקדיש. מרוב התשוקה שלו, לא תאמני השם רבה, עלה לעזרה, קפץ למטה לבפנים. ראה אותו, אותו אחד, אותו בעל אכסניה, אמר, מה זה? וואי, זה אהבת התורה. ככה הוא אוהב את התורה, ככה הוא רוצה לרץ אליו, אמר לו, אתה תתחתן עם הבת שלי. אמר לו, מה? ומי התחיל להפציר בו, אמרו לו, תשמע, הוא אדם חשוב, תתחתן. הוא לא ידע מה לעשות, סגר, בסדר, סגר שידוכים, סדר הכל. הביא אותו לבית שלו, ראה, לא יודע כלום. בהתחלה היה נראה לו, כמו תמיד לך. אמר לו, אבל היום נגמר ה-30 יום של הנדר. היום נגמר הנדר, היום אני יכול לדבר, עכשיו אני מגלה מה אני יודע. והיה יודע, טוב, היה שם שמחה גדולה. היו רוקדים איתו ביחד. אז רואים מה גרם לאותו בעל אכסניה לחטוף אותו בתוך חתן, לא ידע כלום. הוא לא ראה כלום, הוא לא יודע תורה. אין דבר כזה. מי שיש לו אהבת התורה, יש בו תורה. זה לא יכול להיות.
יצא מכך טעות, הוא הרגיש איך הוא נפל בפח ככה, באמת זה לא היה מכך טעות, צדקת. אם זיהית אהבת תורה גדולה אצל בן אדם, זה רק עניין של זמן. הוא יהיה מלא בתורה, הוא יתמלא בתורה, כי אהבת התורה היא הכלי לתורה. היא הכלי, לא ימושו מפיך או מפי זרעך או מפי זרע זרעך, הכלי של זה זה אהבת התורה. זה היסוד, זה היסוד, אהבת התורה. יותר מזה, נדבר על זה כבר. שאלה יפה, נפלאה מאוד. נראה לי שנה שעברה, גם דיברתי על זה וגם שנה שעברה שאלת את זה. מרוב שאתה אוהב את התורה, אתה מעשי. כן, אני זוכר, אתה שאלת אותי את זה גם שנה שעברה. ואדם שאוהב, כן, אתה תשמע את זה בזה. ואדם שאוהב את התורה הקדושה, אז גם התורה עצמה אוהבת אותו. התורה גם אוהבת אותו, איפה זה כתוב? הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה דף י"ט, מהי דכתיב ובתורת אדוני חפצו? אמר רבא, כל מי שאוהב את התורה, הקדוש ברוך הוא, התורה עצמה משלימה לו כל חפצו. התורה הקדושה מתפללת עליו, התורה הקדושה בעצמה, היא דואגת לו שישלם לו. ממחלק תביא לחמה, יהיה לו לחם, יהיה לו אוכל, יהיה לו, הכל יבוא לו. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין צדיק ט', מהי דכתיב נפש עמל עמל לו, כי הקף עליו פי, אומרים חז"ל הקדושים, אתה עמל בתורה פה בעולם הזה, והתורה עמלה עליך בשמיים. התורה בעצמה מתפללת עליך, שימסרו לך את עמי תורה, שתזכור אותה, שתבין אותה, שלא ימושו מפיך ומפי זרעך. התורה מחזרת אחריו, כך אומרת הגמרא, סנהדרין צדיק ט'. הגמרא אומרת מסכת יבמות קופי ד', מהי דכתיב, כמים הפנים על הפנים, כן לב האדם לאדם. פשט הפשטי, יש שפה משותפת בין הלבבות, כך גילנו שלמה המלך, דבר גדול, אתה יכול להאיר פנים לבן אדם, אם אתה לא אוהב אותו, הוא מרגיש את זה. הוא מרגיש, הלבבות מרגישים, אם יש פה אהבה, אם יש פה באמת כנות, או שבאמת יש פה איזה משהו לא נעים, איזה קפדה, יש שפה משותפת. באה הגמרא ודורשת, אמר רב יהודה אמר רב, הוא בדברי תורה כתיב, הפסוק הזה גם מדבר על התורה. כמים הפנים לפנים, כלב האדם לאדם, זה גם על התורה. איך על התורה? אומר רש"י במקור, אם אתה אוהב את התורה, גם התורה אוהבת אותך, מחזרת אחריך. אתה אוהב את התורה, אתה מלמד תורה, אתה מרביץ תורה, היא תחזר אחריך. היא תדאג שיהיה לך ילדים טובים, היא תדאג שיהיה לך פרנסה, היא תדאג שיהיה לך גבורה להתגבר על יצרה, היא עוזרת לך, היא מסייעת לך. התורה היא רוחנית והיא מסייעת לאדם. יש גם כן זה, חפץ חיים בספר שם עולם, חלק ב', שער ההתחזקות, פרק י' בהגהה. כותב אמרה על חפץ חיים, מי שקורא חוק לישראל, אנחנו התחלנו, הגענו עכשיו בדיוק במשלה, הגענו לאשת חיל, היום קראנו אשת חיל ממצא, פרק ל"א משלה. שם חז"ל דורשים את זה על התורה הקדושה. שאומרים נאמר על שרה, ככה תמיר יש תנחומה, שאומרים נאמר על התורה. חז"ל דרשו את זה על התורה הקדושה. אשת חיל ממצא, אומר החפץ חיים על הפסוק, בטח בלב בעלה ושאלה לו יחסר, מי שאוהב את התורה ועוסק בה, הוא יכול לבטוח בה. אתה יכול לבטוח בתורה הקדושה, שאלה לו יחסר, התורה הקדושה, היא תזמן לך, היא תזמן לך פרנסה. בזוהר הקדוש מובא מעשה, רבי יוסי בן פזי, רבי אבא פעם אחת הלך בדרך, וראה איזה ילד אחד שובב ברחובות, כל היום ברחובות. אמר לו, ילד, איפה אבא, איפה אמא? אין אבא, אין אמא. מה? תפתרו. אז מי, איפה אתה אוכל, איפה אתה שותה? אמר, אני מסתדר, אני פעם פה, פעם... מה פתאום? תבוא לישיבה אצלנו. תבוא, אני אתן לך לאכול, אני אתן לך לשתות, אני אתן לך... לא, אני לא בא לישיבות, עזוב אותי. אני רוצה להתעשר. איך תתעשר? אבל אני אסתדר, אני עם חברים, אני פה, אני עובד, אני... אל תדע, אני עשיר. אמר לו, אין בעיה, אני אעשה אותך עשיר. תבוא, תלמד תורה, אני אתן לך הרבה כסף. יש לך כסף רבה? אמר לו, כן, יש לי, תבוא. לקח אותו לישיבה, ורבי יוסי התחיל, מה עושים? התחיל להסביר לו, ללמוד, התחיל להתחבר עם החברים, באמת חברים טובים, התחילו להעיר לו פנים, והוא התחיל באמת ככה להתחבב על התורה. הוא יושב, לומד, עוסק בתורה, יום אחד מגיע רבי אבא, רואה אותו, בוכה. מה יש לו? מה, למה בוכה? הביא אותו לישיבה, מה לאכול, מה לשתות, בוכה. אמר לו, מה, יוסי, מה קרה? אמר לו, מה, הבטחת לי שאתה... אני אעשיר, מה אעשיר הרב? בקושי צלח עוד חד פעמי יש פה בישיבה, בקושי, תראה איזה אוכל אוכלים פה, מה אתה אומר לי עשיר? איפה יש לך כסף הרב לתת להיות עשיר? מה אתה, עבדת עליי? שיקרת עליי, אמר לו, מה פתאום, הבטחתי להתקיים. חזר רבי אבא הביתה עצוב. אמר, מה זה, לומד תורה לא לשמה, והיה בצער, מאיפה אני אביא לו כסף גם עכשיו? דיבר עם אשתו, אמר, מה נעשה איתו? אמרה אשתו, בעלי היקר, אם לשם משמיים נתכוונת, משמיים יסייעו לך. באמת, מה היה מעשה? באותו יום הגיע לשם איזה עשיר אחד, שמע דרשה, יש גמרא, מסרת כתובות, קי"א, שם כתוב, כי טל לא רואה עליך וארץ רפאים תפיל, מי? קם בתחיית המתים, מי שעוסק בטל תורה, מי שלא עוסק בתורה לא יקום בתחיית המתים. שמע איזה עשיר אחד דרשה על חשיבות התורה, על יקרת התורה, אמר מה יישאר לי, אין מלווין לו לאדם, לא כסף ולא זהב ולא מרגליות, רק תורה.
כל שיעור שבאת למוסאיוב זה נצח, זה אתה לוקח איתך מיליארדי מרגליות, אבל כל ענייני העולם הזה, שום דבר לא נשאר כלום, שום דבר לא נשאר. אז מה אני אקח איתי? בא, אומר, אני מיליונר גדול, אני כבר מבוגר, מה אני אעשה עם כל הכסף? אני רוצה איזה חכם אחד גדול, שאני אתמוך בו ואנחנו נעשה חוזה 50-50, 50-50, אני אקבל שכר, ככה יהיה לי זכות בתורה, יהיה לי חלק בתורה. אמר לו, בדיוק באת בזמן, יש לי מישהו בשבילך, עסקת חבילה מצוינת, יש לי שידוך בשבילך. הלך ליוסי, אמר לו, יוסי, אמרתי לך, תהיה עשיר, אתה תהיה עשיר פה. לקח אותו לשם, דיבר, סגרו, בסדר, הביא לו כוס מזהב, כוס מזהב. אמר לו, הכוס הזאת, אני שומר אותה אצלי בבית, עד שאתה מתחתן. אתה מתחתן, אתה תהיה אברך, תקרס לתורה, תקבל את הכוס, הנה, יש לך פה פת בסלון, לך תלמד תורה. הוא חושב, שמח. הלך יוסי לישיבה, והיה לומד בחשק, בהתלהבות גדולה. גם יהיה עשיר, גם יזכה לתורה, הכל, מה רע? גם יהיה לו שידוך טוב, הכל מצוין, מסודר. אחרי כמה חודשים, רבי אבא נכנס לישיבה, פתאום הוא דואג, רבי יוסי, בלי חשק, לא לומד. בוכה עוד פעם, בוכה בצער. מה קרה עוד פעם? קיבלת כוזב. מה קרה? אמר לו, רבי, מה עשיתי? מה, מי צריך את הכוזב? מי כל הזהב בעולם יש בתורה? מה, מכרתי? מכרתי את התורה שלי. מה, צריך את הכוזב שלו? אני רוצה תורה, אני רוצה. אני רוצה דבקות, אני רוצה תורת אלוהים חיים, אני לא רוצה, תקח לו, יקח את הכוס שלו הביתה, שיהיה בריא. אני תבטל את העסקה. בוא תשמע, חתרנו חוזה. 50-50. בוא נלך לדבר איתו ונראה מה נעשה. טוב, הלך לדבר איתו, חוזרים חזרה, אומר העשיר, מה פתאום, אני קניתי, מה אני אעשה עם כל הכסף? אין מלהבין לו לאדם, לא? אני רוצה תורה. הוא נותן לו את הכוס, אומר, לא, מה פתאום, אני לא רוצה את הכוס, אני לא מתורה לשמה, קח, תהיה בריא. התחילו לריב, זה זורק לה את הכוס, זה זורק את הכוס. ראה את זה רבי אבא, התחיל לבכות. אמר, אשריכם ישראל, כמה אתם אוהבים את התורה הקדושה, כמה כל חפציך לא ישבו בה, כל לבני העולם הזה לא מתקרבים לתורה הקדושה. כיוון שראה ככה, אמר לו, לא תעשיר, אל תדאג. אני אמצא לך כמה תלמידי חכמים אחרים שמוכנים לחתום איתך, לעשות איתך עסקה. הוא, עזוב אותו, תן לו, הוא שהוא רוצה ללמוד תורה לשמה. מתוך שלא לשמה, בא לשמה. זה הגמרא מספרת, רואים מפה, שבהתחלה, כן, אדם רוצה גם ללמוד בשביל כבוד, ללמוד בשביל... אבל אדם שמרגיש ערבות התורה, מתיקות התורה, נעימות התורה, אז כבר כל חפץ יכול לשבוב, לא מעניין אותו, שום דבר בעולם הזה לא מעניין אותו חוץ מהתורה. כתוב במדרש, בשעה שבאו עם ישראל לקבל את התורה, שאל אותם הקדוש ברוך הוא, מי יערב לכם? אתם רוצים את התורה? מי יערב שאתם תקבלו את התורה? אמרו לו, אבות הקדושים, מי יותר טוב? אברהם, יצחק ויעקב. אמר, ערבך צריך, גם הם צריכים ערבים. לא טוב לי ערבים האלה. אני רוצה מישהו אחר, אני רוצה ערבים שיהיה נצחיות לתורה, קיום לתורה. אברהם, יצחק ויעקב, הם נתנו לכם את הכלים, אבל מי אמר שהם יהיו ערבים שתקיימו? אולי בדורות הבאים לא תקיימו? אמרו, הילדים שלנו ערבים. אנחנו נשקיע בחינוך הילדים, שהילדים יאהבו את התורה, הם יהיו ערבים. אמר הקדוש ברוך הוא, אם כן, אני נותן תורה. אם הילדים שלכם יהיו ערבים, אני מוכן לתת את התורה. שנאמר, מפי עוללים ויונקים ייסד את העוז, ואין עוז אל התורה. שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני מערכת עמו בשלום. מה כתוב פה? הקדוש ברוך הוא אומר, אני נותן תורה איפה שיש המשכיות, יש נצחיות, אני קוראת ברית. אברהם אבינו, כל מה שאהבתי אותו, כי ידעתי, אתה יודע למה אני אוהב אותו? למען אשר יצווה בניו אחריו. הוא מצווה את הבנים שלו, הוא מחנך את הילדים, הוא יקים דורות שייצא ממנו עם, אז בגלל זה אני אוהב אותו. זה שהוא היה צדיק יסוד עולם בסדר, בדורו העיר את כל העולם, שכרו נצח, אבל עדיין, זה לא מבטיח לי את הקיום הנצחי. הבנים שלכם ערבים, זה נצחיות התורה. אדם צריך להשקיע בבנים, בתלמידים שאוהבו את התורה, להכניס בהם אהבת התורה. קראתי סיפור, מורנו ורבינו עטרת ראשנו, בידו מועלם עליו השלום, ידוע שהיה בגיל צעיר מאוד יתום מאביו, גדל אצל בבית של רבי יהושע שרבני. אמא שלו הייתה ילה מאפייה. הייתה קמה בארבע בבוקר, וממש הגיעה כפיים, מאפייה קטנה, יאללה. הוא אמר, מה אמא שלי כל כך זכותה, כל כך יפה, אני אעשה לה הפתעה. עד שהיא קמה בחמש, באה לפתוח, אני כבר בארבע יקום. קם בארבע, הכין לה את כל המאפייה, היא באה כבר, כל המאפים מוכנים. הכל מוכן, הכל מסודר. היא באה לשם למאפייה, רואה את המאפייה פתוחה, הכל מוכן. הכין לה את כל ההתחלה של היום, שלא תהיה כל כך זכותה. אמר לו, מה זה? אמר לו, אמא, בשבילך, לכבודך, שלא יהיה לך קשה. אמר לו, בסדר, תודה, תודה, בני, תודה, השקעה אותו, חיבקה אותו, איזה בן צדיק. אמר, מחר עוד פעם אני אקום. ככה אמא הייתה שמחה, עוד פעם אני אעשה לה הפתעה. קם בבוקר, רואה שלט, המאפייה למחירה. סגור,
מאפייה למחירה. הלכתי עם אשלי, אמא, מאפייה, למחירה, מה אני יכול, מה אני אתפרנה? אמרה לו, אני לא שווה לי כל המאפייה הזו. למה? הבן שלי מבטל תורה בשביל לבוא למאפייה, למה אני פתחתי מאפייה? שתעסוק בתורה, מה יש לי בחיים שלי יותר משתעסוק בתורה? אז אני אמכור את המאפייה, לא צריך מאפייה, לך תלמד. אמר לי, אמא, לא, הכל בסדר, לא יפריע, אני יותר לא יבוא, תוציא את השלט, אני יותר לא יבוא למאפייה. הוא אומר, אמא שלי נתנה בי, בלב שלי, את אהבת התורה. שאלו פעם את הרב מפונוביץ', הגאון הגדול, הרב מפונוביץ', שהעיר את כל העולם כולו, שהקים את ישיבת פונוביץ' בקדושה, בטהרה עצומה. שאלו אותו, מה, הרב כהנמן, מאיפה קיבלת את אהבת התורה הזאת? מי הכניס לך את אהבת התורה? הוא אומר, בעיקר מאמא. זה פלא. מה, אנשים לומדו תורה, מה זה בעיקר מאמא? הוא סיפר שהיה יום חורף אחד בפולין, יום חורף קשה מאוד, מה אי אפשר לצאת החוצה, והיה כבר כמה מטרים שנערם שלג. והאמא אמרה, הרי בוודאי יגיע, החדר הוא ליד הבית שלו. אמרה, אז אתם חייבים ללכת ללמוד תורה. היה לה שלוש בנים, היא לקחה את הילדים, שמה אותם על הכתפיים שלה, הלבישה אותם ויצאה עם ילד ילד. הלכה עם שלושת הילדים, לקחה אותם עד התלמוד תורה, על הכתפיים. וסיפור, חצי שעה, 40 דקות הליכה כל צד. והיא עולה, כי למה? בשלג. לקחה אותם וחזרה, אומר שהיא הגיעה הביתה מפורקת לחלוטין. אמא, לא נעים, איך שאת... שום דבר, הילדים שלי חייבים ללמוד תורה. אומר שהוא ראה את התשוקה של האמא, את התשוקה העצומה של האמא שעסקו בתורה, אז זה הוליד בא עם אהבת התורה. נמצא בכוח, מעשים הכי קטנים רבותיי, הכי קטנים, רבי יצחק קוטנר. סיפר שאת אהבת התורה שלו קיבל מאמא. אמרו למה? אמא שלו אחרי כמה שנים היה להם עניות נוראה. אחרי כמה שנים שלא קנתה שמלה, קנתה שמלה חדשה לשבת. כל הבית היה מרוגש. אמא, נו, חכים שבוע ראשון, שבוע שני, לא שמה את השמלה לשבת. באו הילדים, שאלו את האמא, למה את לא לובשת? קנית שמלה חדשה לשבת, למה לא לובשת אותה? נקשה עליו, נשקה אותו, אמרו לו, אני יודעת שהשנה, סוף שנה אתם עושים סיום מסכת בבא קמא. אני מחכה ללבוש את השמלה רק בסיום מסכת של הבן שלי. זה הדבר הראשון. שם אני אחדש אותה. הוא אומר, זה הוליד בלב שלו אהבת התורה. הוא העיר את כל אמריקה בתורתו. העוצמה שלו, של רבי יצחק קוטנר. למה? אהבת התורה במעשים קטנים. ההורים יכולים לנטוע בילדים שלהם אהבת התורה. שורים את הילדים, את ההורים אוהבים את התורה. הוא שאל פה שאלה חשובה, איך מחדירים בעצמנו אהבת התורה? נאמר שלוש דרכים, שמון. נאמר שלוש דרכים יסודיות של אהבת התורה. דבר ראשון, חז"ל אומרים, כמו שראינו, הרב חידה אומר את זה, דורש את זה מכמה פסוקים, כמה שאדם יותר יתאמץ ללמוד את התורה הקדושה, לבוא לשיעורי תורה, הוא יעשה לכבוד התורה עמל, העשייה היא מולידה אהבה בלב. אדם מתחיל ללמוד אותה, רואה איזה חוכמה, איזה עמקות, איזה קדושה יש בתורה, נכנס בו, חמדת התורה ייכנס בליבו. כמה שיותר יעסוק בתורה, כמה שיותר יתאמץ בתורה, ממילא זה יוליד לו אהבת התורה. זה ככה כמו גלגל. עמל מוליד אהבה, אהבה מולידה עוד עמל, וככה זה הולך וחוזר. כמה שיותר יתאמץ לבוא לשיעורי תורה, כך הוא ירגיש יותר אהבת התורה. דבר ראשון. הדבר השני, כמה שאדם יותר יבין ערכה, גודל ערכה. מי שקרא פעם ספר נפש החיים, שער ד', שם למדנו פעם חמושי צדקה, כל הזמן אומר את זה לפני בין הזמנים. מי שרוצה להרגיש חשק, חשקות בתורה, להבין ערכה הנורא של התורה, זה רק ספר נפש החיים, שער ד', שם הוא מסביר איזה, כמה חשיבות התורה. דבר אחד, אפילו דבר אחד של תורה, מילה אחת של תורה יותר שווה מכל עולם הזה. אז זה ממש מעביל את כל עולם הזה. כמה שאדם יש לו יותר ערך לדבר, הוא יותר נחשף אליו. כסף נקרא מלשון כיסופים. כולם מבינים שבכסף אפשר לעשות אין ספור דברים, כל אחד לפי הרצונות שלו יכול להגשים את הרצונות על ידי כסף. מלך כסף נקרא מלשון כיסוף, מלשון רצון. השם של הכסף מלשון רצון, כי כולם רוצים אותו. נחשפים אליו, זה כסף. אומר, כמה שאתה יותר תבין את ערכה של תורה, תקרא ספרים שמדברים על חשיבותה של תורה, ממילא ייוולד בקרב האדם אהבת התורה. הדבר השלישי, על ידי תפילה שאדם מתפלל, שיזכה לחוכמת התורה, להרגיש מתיקות התורה, וזה בא לידי ביטוי בברכות התורה. אדם שמתפלל על התורה הקדושה, לזכות, שתצאה ויהיה את התורה, קורא תפילת השלם, מתפלל על התורה, מתפלל להרגיש מתיקות התורה, כמו שאומר אורחיים הקדוש, אנשים מרגישים ערבות, מתיקות, נעימות טוב תורה, ומשתגעים ומתלהטים אחריה, על ידי ברכות התורה ותפילה, זוכים להרגיש מתיקות תורה. שמעו מה אומר התניא, בעל התניא כותב בספר, יש לו ספר שולחן ערוך הרב, בסימן מ"ז, ברכות התורה, סעיף א', אומר ככה, ברכת התורה צריך להיזהר בה מאוד. שלא חרבה הארץ, כך כתוב בנדרים דף פי א', לא חרבה הארץ, אלא מפני שלא בירכו בתורה תחילה. למה לא בירכו בתורה? לפי שלא הייתה חשובה בעיניהם כל כך לברך עליה.
לכך היו מזלזלים בברכתה. לכן היא לא הגנה עליהם תורתם, אף על פי שעסקו בה הרבה. אדם יכול ללמוד תורה כל היום והיא לא מגינה עליו. אבל מה אם תורה מגינה ומצלה? תורה מגינה ומצלה למי שאוהב אותה ומעריך אותה. אם לא אתה מעריך אותה, היא גם לא תגן עליך. ולכך יראה כל האדם שתהיה כלי חמדתו של הקדוש ברוך הוא, שהיה משתעשע בה בכל יום, חשובה בעיניו לברך עליה בשמחה יותר מכל הנאות שבעולם. אם יתנו לאדם עכשיו יגיד לו, שמע, זכית בלוטו, 10 מיליון שקל, עכשיו צריך לברך שחיינו, סע לקבל את הפרס הראשון, אומר שאתה מברך בבוקר, ברכות התורה, שאתה זכית להיות בן של מלך ולעסוק בכלי חמדתו, שמזכה אותך לבחיי העולם נטע בתוכנו, אתה נצחי, מה השם נצחי, התורה נצחית, אתה גם נצחי, וחיי עולם נטע בתוכנו, אתה נצחי, יהודי הוא לא נפטר, הוא לא מת, הוא רק נפטר, הולך מעולם לעולם, על ידי התורה. אומר, אדם צריך לברך על ברכות התורה יותר מכל הנאות שבעולם. ואז מה זה מורה? זה מורה שעוסק בלשמה. אדם שעוסק בה בשביל כבוד, אז היא רק כלי להשיג משהו. אתה לא אוהב אותה, אתה לא מחובר אליה. כשאתה שמח בה, כשאתה מברך בה בשמחה, זה מראה שאתה חלק ממנה, אתה מחובר אליה. ומה יזכה? אומר בעל התניא, ויזכה על ידי זה לשלשל את הנמשך לעוסק בלשמה, שהוא לא ימושו מפיך או מפי זרעך, שתעשה שאלתו ובקשתו, שמבקש בברכתה ונענחנו וצאצאינו. אדם שמברך ברכות התורה בשמחה, אדם שמתפלל על תורה בתשוקה, אדם שמתפלל, השם זכני שהבנים שלי יהיו בני תורה, שהנכדים שלי יהיו בני תורה, שאני אוהב את התורה, שאני אזכור את התורה, כל תשוקתו ותפילתו כלפי זה, אז יותר ויותר נכנס אהבת התורה בליבו. מילה אחרונה, וזה אני מסיים, אנחנו קוראים מגילת, נקרא מגילת רות. מאוד חשוב היסוד הזה, כל אחד דל יחכים הברמיזה לפתח את הרעיון הזה. אנחנו קוראים מגילת רות, אנחנו קוראים את זה בתוך התיקון, יש כאלה לומדים את זה ביום, אצל אחינו האשכנזים, מגילה שלמה עם ברכה. מה העניין? כתוב במדרש, הרבה סיבות אמרו בזה. תראו מרן החידה, בספרים שלו הביא זה 7-8 טעמים בקריאת מגילת רות. אבל במדרש כתוב ככה, מדרש ילקוט שמעוני רות, כתוב במדרש, אומר המדרש, מה העניין רות אצל הצרת? ללמדך שלא ניתנה תורה עליה על ידי עוני ואיסורים. רות, היא זכתה להיות אם של מלכות, היא זכתה לשכר שאין כדוגמתו. חיה עד גיל 400, כך אומר רבותינו. ותשב, שלמה, ישב, אם שלמה, מה זה אם שלמה? שאת פשטי בת שבע, חז"ל דרשו רות. רות ישבה, רות ישבה, רות המואביה ולידה בת שבע ולידה שלמה. חז"ל אמרו, חיה, האריכה ימים הרבה, זכתה לראות מלכים ממנה יצאו, זכתה לראות דוד המלך, זכתה לשכר אינסופי. ולמה ותר? כי מתאמצת היא ללכת. 3 מתנות טובות הקדוש ברוך הוא נתן לעולם, נתן לעם ישראל, וכולם על ידי ייסורים. אמר ככה אומרת הגמרא במסכת ברכות דף ה', שזה תורה, ארץ ישראל ועולם הבא. זה בא על ידי ייסורים. ייסורים לא כמובן שדם בצער, ייסורים כמובן מאמץ. ותר כי מתאמצת היא ללכת. היא אז קיבלה אותה, בסדר. מאמץ! אדם לפעמים מתאמץ, יגע, הולך לעוד שהוא, מתייגע, משקיע בחינוך הילדים, מקיא דם על כל דבר שאתה רואה, הוא לא רואה עוד שכר. אומרים לו, הנה, מגילת רות זה כמו כוס תנחומים, תראי כמה התאמצה, תראי כמה איסורים, בעל של המת. היא הייתה בת של מלכים, בת של מלך מואב. לא, אני רוצה להתדבק בעם הזה, אני רוצה עם בן של אלימלך, אני רוצה להתדבק בנעמי. עזבה את הכל, עזבה, איסורים, עוני, מה זכתה? זכתה לאין סוף. אדם שמתאמץ בשביל התורה, אדם שמוכן לסבול עוני ואיסורים ומאמץ, יש שכר לפעולתך. על כל מאמץ, זה פום צערה אגרה, על כל מאמץ שיהודי מתאמץ לכבוד התורה, השם ברוך הוא נותן לו שכר אינסוף. השם ברוך הוא יזכה לקבל את התורה באהבה ובשמחה, ולראות גאולה בקרוב, חזק וברוך. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צער הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, פיקח בעליהם תורה ומצוות. שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, גדל ויתקדש, שמר הבא, ועל מעבירה אחירותי, ועמליך מלכותי, ועצמח, ותמנה, ויתרד משיחי, וחי יכון וביום וכון, וחי דרכון בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ובימו אמן. יהיה שמר רבה, מברך לעלה, ועליה עמיה, התברך, והשתבר בפער, וכמר ותנסה, נדר ותעלה ותעלל, שמר בקודשה וריחוש, ואלן לכל ברכתה, שרדת ושברדת לחמתה, דם איראן בעלמה, ואמרו אמן. על ישראל והרבנן, ואתה גדול, מלכות תמידי תמידון, תעסקים בו, ראיתה כמשתת, ואתרעתן, ובכל אתה ואתר. ואלן נאו לאון ובכל חינה, וחסדה ורחמי, ונגדה מראי שמיה, והרעה, ואמרו אמן. יש שם הרבה מן שמיה, חיים, וסבא, ושואה, ונחמה, וזו ברפואה. ומולה, וסבא, וכפרה, ורווח, והצלה.